דברי הלכה. חכמינו חייבו אותנו לברך על כל דבר שבן אדם נהנה בעיקרון. והם הנקראים ברכת הנהנין. זה יכול להיות על מאכלים, על המשקים, ובין היתר גם על הריח. כל דבר שבן אדם מריח בעיקרון. עכשיו יש מחלוקת עם הבשמים של היום, אפשר לברך עליהם, לא רוצה להיכנס לזה, אבל כל דבר שגודל ועיקרו בשביל להריח, צריך לברך את הברכה המיועד לו. אז יש דברים שהם עשב, וצריך לברך בורא יסבה בשמים. יש דברים שהם נחשבים עץ, וצריך לברך בורא עצה בשמים. ויש דברים שלא זה ולא זה, ואז צריך לברך בורא מיני בשמים. למשל, ניקח בתוך דוגמה היום את הציפורן. את הציפורן זה דבר מצוי, זה עץ, אבל גם זה דבר שגם מביאים את זה בבריתות, ברית מילה, מביאים את הציפורן, מביאים את זה בהבדלה, מביאים את זה בהרבה מקומות, ואז השאלה היא מה הברכה ראויה לו. אז יש שיטה, יש הרבה שיטות שאומרים שצריכים לברך על ציפורן בורא מיני בשמים. הבן איש חי נדמה שהוא מביא מחלוקת, רק הוא אומר שהמנהג שלהם בבגדד זה לברך בורא עצה בשמים, וגם רבי יצחק יוסף, נראה לי גם רב עובדיה יוסף, כותב שצריך לברך בורא עצה בשמים על הציפורן. השאלה, מה יהיה אם זה ציפורן תחון? שברור שציפורן תחון, מי שקונה ציפורן תחון בכל מיני מקומות, אז ברור שהמטרה של הקנייה זה לא בשביל להריח. המטרה זה בשביל לשים באוכל. בעוגות, באוכל, בכל מיני מקומות. גם אבל בשתייה בשביל לעזור קצת. גם בשתייה. קפה, כן? הציפורן. אז זה ברור שזה לא בעיקר בשביל להריח. השאלה מה ברכתו. אז רבי דוד יוסף כותב בספרו הלכה ברורה, והרבה פוסקים הולכים אחריו, שבמקרה כזה צריך לברך בורא מיני בשמים. לא מברכים בורא עצה בשמים, אם הוא תחון. זה לא בגלל שהשתנה צורתו, זה לא עיקר הטעם. עיקר הטעם זה בגלל שעיקרו לאכילה. אם אתה קונה ציפורן רגיל, אז לא נראה שזה בשביל האכילה, זה גם בשביל להריח. אבל אם אתה קונה אותו תחון, ברור לנו שהמטרה היא לאכילה. באותו רגע שזה לאכילה, אז זה יורד דרגה. אז כבר לא צריך להגיד לא יסבה, לא עצה, מברכים בורא מיני בשמים. וזה מאוד חשוב, אנשים לא יודעים, לא כולם יודעים את החילוק הזה, אם זה תחון או לא תחון. אז נכון, קודם כל אמרנו שאם זה בתוך עץ רגיל, לא תחון, גם בזה קיים מחלוקת. יש אומרים מיני, יש אומרים עצה, אבל אם הוא תחון, ברור שצריך לברך עליו בורא מיני בשמים, בגלל שעיקרו לאכילה ולא עיקרו להריח. אז זה דבר שמאוד חשוב, מאוד חשוב לדעת. הבן איש חי שואל, הוא אומר, למה אנחנו לא מברכים שהחיינו על בושם, על בשמים? למשל, דבר שלא גודל כל הזמן. יש תקופות בשנה. אני לא יודע אם נענה או דברים כאלו, אני לא יודע האמת, לא בקיא במציאות, אבל יש דברים מן הסתם שלא גודלים כל השנה. האם אתה צריך לברך עליו שהחיינו כמו שמברכים על פירות? פירות שאין כל השנה, אז אתה צריך לברך שהחיינו. האם על ברכת בורא מיני בשמים, על ברכת בשמים, קיים שהחיינו או לא קיים שהחיינו? אז יש מחלוקת בדבר, אבל מדין ספק ברכות להקל, אנחנו לא מברכים שהחיינו על בשמים, על בושם, על דבר של בשמים, שזה יצא, יסבה, מיני, לא מברכים עליו שהחיינו. הבן איש חי כותב טעם, הוא אומר, מה הטעם שלא מברכים שהחיינו?
על בשמים. הוא אומר שעיקר הנאה של הבושם, של הבשמים, שאנחנו מברכים, עיקר ההנאה הולך לנשמה. זה לא הולך לגוף, זה הולך לנשמה. וכשאתה מברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אז אתה מדבר על שהחיינו. כשאתה מדבר על שהחיינו, ברור שאתה מדבר על הגוף. למה? הנשמה תמיד קיימת. יש מצב שהיא בזמן אחד חי, הנשמה חיה ולזמן מתה, אין דבר כזה. תמיד הנשמה חיה. זה חלק אלוקי, זה תמיד קיים. אז איך אפשר להגיד שהחיינו? אז אומר, זה נראה כמו שקר, כשאתה אומר שהחיינו. שעיקר הבשמים, ההנאה, היא אצל הנשמה. לכן לא מברכים שהחיינו. כך אומר הבן איש חי. לא מברכים שהחיינו, וזה הטעם שהוא נותן, לא מברכים שהחיינו על בשמים. זה היה לעניין הלכה. פרשת וארא. בהתחלת הפרשה כתוב, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב בקל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם. אגב, יש על הפסוק הזה פירוש של רש"י, שהוא מאוד מאוד קשה להבין אותו. מאוד קשה. זה אחד מהפירושים של רש"י הכי קשים להבין. למה? כתוב בפסוק, וירא אל אברהם, אל יצחק, אל יעקב, כתוב, זה מה שכתוב בפסוק. בא רש"י ואומר, מה זה וארא? פירוש וארא אל האבות. מה הוסיף רש"י? מה הוסיף רש"י? זה כתוב בפסוק, אברהם, יצחק ויעקב, כתוב בפירוש. מה רש"י מוסיף כשהוא אומר, וארא אל האבות? הרבה דיון נשפך על הרש"י הזה, זה לא הזמן לפרש את זה, אבל שתדעו, שמי שיקרא את רש"י, ידע שזה אחד מהפירושים של רש"י הכי קשים להבין על התורה. אבל מה שנאמר כאן, שבא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה רבנו, אתה נגליתי בתוך שם השם, י' כ' ו' כ', אבל אצל האבות נגליתי בתוך שם קל שקי, ושמי השם והשם של השם י' כ' ו' כ' לא נודעתי להם. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. והשואל אור החיים הקדוש אומר, אבל זה לא מה שכתוב בפרשיות בראשית, פרשות של בראשית, סדר בראשית, שמה כתוב הרבה פעמים לעבוד, וירא אליו השם, לא כתוב קל שקי, כתוב שם השם. אז איך אומר הפסוק, אומר הקדוש ברוך הוא, ושמי השם לא נודעתי להם. איך? זה הפוך ממה שאנחנו רואים בפסוקים. אז איך? מה הפירוש של הפסוק? אומר אור החיים הקדוש דבר נפלא. אבל כדי להבין, אנחנו ניתן משל. מה על ידי משלים מבינים, אם לאו קשה מאוד להבין לפעמים. אם לדוגמה ראובן בא לבקר את שמעון, והוא מביא לו קופסה עם כל מיני זכוכיות, חתיכות של זכוכית. חתיכות של זכוכית. וראובן הביא את זה לשמעון, הוא מסתכל על זה, ואחרי שנה, שנתיים, אומר ראובן לשמעון, אתה יודע מה זה היה? זה לא היה זכוכיות. אלו היו יהלומים. אז יוצא שכששמעון ראה את זה, הוא ראה את המציאות, הוא ראה את העובדה, זה היה יהלומים. אבל שמעון ראה את זה בתוך זכוכית. הוא לא ידע שזה יהלומים. אומר אור החיים הקדוש, אותו דבר כשבא הקדוש ברוך הוא ונגלה לאבות. הוא נגלה בשם השם, אבל הוא לא נתן להם כוח ואפשרות לדעת שזה שם השם. הם הגיעו למצב שהם חשבו שהקדוש ברוך הוא יגיע רק בשם קל שקי, לא בשם השם. זה נקרא ושמי השם, לא נודעתי להם, לא נתתי להם כוח לדעת שאני בא בשם השם. אבל באמת הקדוש ברוך הוא בא בשם השם. רק לא היה להם כוח לדעת שהקדוש ברוך הוא בא בשם השם. לכן מצאנו בסדר בראשית, בפרשות של בראשית, וירא אליו השם, אל האבות, כתוב מפורש, שם השם. אבל הם לא ידעו שהקדוש ברוך הוא בשם השם, בא בשם השם. אבל אתה, משה רבנו,
כשאני בא אליך, אני נותן לך כוח לדעת שאני בא בשם השם. יש את הפירוש של הבן איש חי. הבן איש חי אומר דבר נפלא, רבותיי. הוא אומר, מה זה כל שקי, ושמי השם, י' כו' כ', זה שמות של הקדוש ברוך הוא. וכל פעם שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות כביכול איזה פעולה, אז הוא משתמש בשם אחד. לנו זה לא אומר לנו הרבה, אבל בסוד ובמציאות אפילו, זה אומר הרבה. אומר הבן איש חי, כשהקדוש ברוך הוא צריך לעשות מלחמה, שעם ישראל יעשו מלחמה, או הקדוש ברוך הוא צריך לעשות מלחמה נגד הגויים לטובת עם ישראל, אז יש שתי פעולות שהקדוש ברוך הוא עושה, כביכול. הדבר הראשון, שכל הסנגוריה שיש על הגויים מוריד, צריך להוריד. הרי ידוע שכל אומה יש לה שר למעלה שמסנגר עליה. כל אומה שיהיה. גם איראן. השבוע, אם זה לא קרה, מלחמה כנראה, השר שמאי זה פועל במשהו. אני לא יודע כמה זמן זה יחזיק, אבל פועל במשהו. והסנגוריה, לפעמים זה פועל. ומה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מוריד קודם כל את הסנגוריות האלו, ואחרי זה שם י' כו' כ' שזה שם רחמים, כדי ללכת לטובת עם ישראל. אבל קודם כל לנטרל את הגויים. ואז הקדוש ברוך הוא עושה את זה לנטרל את הגויים, בכל שקי. ולטובת עם ישראל אחר כך, זה י' כו' כ' שזה שם של רחמים. לכן אומר הבן איש חי, כתוב בשירה, השם איש מלחמה, השם שמו. מה זה השם איש מלחמה? מה זה איש מלחמה? אומר הבן איש חי, איש ראשי תיבות. א', כל, י' כו' כ' וש' שקי. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות מלחמה עם הגויים, כאילו שעם ישראל ינצח את המלחמות, אז הקדוש ברוך הוא משתמש בשלוש שמות האלו. 2 כדי לנטרל את הגויים, ו1 כדי לשים רחמים על עם ישראל. לכן כתוב, השם איש מלחמה, איש ראשי תיבות, כל, י' כו' כ' וש' שקי. כך זה הפירוש של הבן איש חי. בהמשך כתוב, לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרועה נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים. חז"ל אומרים, זה כתוב במסכת פסחים, שחכמים תקנו 4 כוסות. למה 4 כוסות? אומרים חז"ל, 4 לשוני גאולה. הקדוש ברוך הוא השתמש ב4 לשוני גאולה. זה מה שנאמר פה, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. 4 לשוני גאולה. כנגדם, חכמים תקנו 4 כוסות. כוס, נגל קוד כוס, צריך, אגב, האשכנזים, אני חושב גם הרמב"ם פוסק ככה, אם אני לא טועה, שהם מברכים על כל כוס וכוס, זה מצווה בנפרד. כל כוס מברכים בורא פרי הגפן, 4 פעמים. אנחנו הספרדים מברכים רק פעמיים. הראשון בקידוש, ואחרי ברכת המזון עוד פעם. ושל הקידוש פותר את השני, ואחרי ברכת המזון, הכוס של ברכת המזון, פותר את הרביעי. ככה אנחנו נוהגים. אסור לנו לברך 4 פעמים. אבל האשכנזים מברכים 4 פעמים. זה 4 מצוות. כל מצווה בנפרד. בורא פרי הגפן על כל כוס וכוס. אחד לא פותר את השני. ככה הם נוהגים. ואז כתוב בפסוק, לכן אמור לבני ישראל. לפני שכתוב את 4 לשוני גאולה, כתוב לכן אמור לבני ישראל. אומרים חז"ל, כל פעם שכתוב לכן בפסוק, בתורה, זה לשון שבועה. כאילו הקדוש ברוך הוא נשבע. עכשיו, שבועה של הקדוש ברוך הוא, זה לא שבועה שלנו. שבועה שלנו, אפשר לפתור אותה, להתיר אותה,
על ידי פתח, על ידי חרטה. אפשר להתיר נדרים ושבועות, אפשר. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא שייך. למה? קודם כל אצל הקדוש ברוך הוא אין חרטה, אז אי אפשר על ידי חרטה להוריד, וגם אין פתח. פתח זה אילולא ידעתי שזה יהיה כך, לא הייתי נודר או לא הייתי נשבע. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא שייך. למה? הכל רואה, הקדוש ברוך הוא רואה את הכל. אז לא שייך פתח, וגם כל שכן שלא שייך חרטה. אז כשכתוב שבועה בתורה, אז הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו. ואז השאלה שנשאלת, ששואל אור החיים הקדוש, אחרי 4 לשוני גאולה כתוב, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי. והבאתי אתכם כתוב. מה זה והבאתי אתכם? כל מי שנמצא עכשיו במצרים, אני אביא אותו לארץ ישראל. ככה כתוב. וזה נאמר על לשון של שבועה. ואנחנו ראינו שזה לא ככה קרה. הקדוש ברוך הוא לא הביא את כולם. רובם ככולם נפטרו במדבר. רק הילדים שלהם נכנסו. אבל אלו שהיו במצרים, יוצאי מצרים כמעט ולא הגיעו לארץ ישראל. אז איפה השבועה? מה? הקדוש ברוך הוא נשבע. הקדוש ברוך הוא מקיים. יש תנאי. לכן אומר אור החיים הקדוש. בין 4 לשוני גאולה לבין 5 והבאתי אתכם, יש פסוק שאומר, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. לפני והבאתי. עד ולקחתי, לא כתוב שום תנאי, אבל אחרי ולקחתי, וידעתם כי אני השם אלוקיכם. מה זה וידעתם כי אני השם אלוקיכם? הקדוש ברוך הוא אומר, על 4 הראשונים, מה שתעשו אני אקיים. תעשו עגל, תעשו מרגלים, מה שתעשו אני מקיים. את 4 הראשונים אני מקיים. אבל את האחרון, והבאתי אתכם, זה רק אם וידעתם כי אני השם אלוקיכם. זה בתנאי. אז הקדוש ברוך הוא קיים. היה שבועה, נכון הייתה שבועה, אבל היא הייתה על תנאי. לכן זה עוד סיבה, יש אומרים לפי אותו דרך של אור החיים הקדוש, לכן אין 5 כוסות. הרי יש בפסוקים האלו 5 לשוני גאולה. למה נגד והבאתי? חכמים לא תקנו כוס. לפי אור החיים הקדוש זה מובן. למה? והבאתי אתכם, זה הקדוש ברוך הוא לא קיים. את 4 ראשונים הקדוש ברוך הוא קיים. את האחרון הקדוש ברוך הוא לא קיים. לא כולם נכנסו לארץ. כל יוצאי מצרים לא נכנסו לארץ ישראל. לכן חכמים לא תקנו 5, תקנו רק 4. וזה מובן למה למרות כל השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע בהתחלה, הקדוש ברוך הוא לא קיים את 5. למה? בגלל שה5 היה בתנאי. ברוך השם זכות עצומה לגרים בארץ ישראל. נכון. זאת אומרת, הם הגיעו, נכון. ההבטחה, עלינו לפחות קיימה. כתוב, וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. עכשיו, עבודה קשה אפשר להבין. קודם כל, הפשט פה ולא שמעו אל משה, לא היה להם בעיה של שמיעה. זאת אומרת, אם היו עוברים, איך זה נקרא, רופא שמטפל באף אוזן גרון, לא יודע איזה רופא, אם היו עוברים את הבדיקה, היו עוברים 6 על 6. אני לא יודע אם זה 6 על 6 שם, אני לא יודע איזה מספרים יש, על העיניים כן, אבל לא, נניח. אבל היו עוברים. אז מה זה ולא שמעו? לא שמעו, לא יקשיבו. לפעמים אתה מדבר עם בן אדם, אתה מדבר איתו אמת. לא מקשיב לך. שומע אותך, לא מקשיב. זה הפירוש כאן, ולא שמעו אל משה. עכשיו, למה? 2 סיבות, אומר הפסוק. מקוצר רוח ומעבודה קשה. עבודה קשה אפשר להבין. בפשטות. למה? אם אתה רוצה שבן אדם לא יחשוב, תעביד אותו בפרך. תעביד אותו, אל תיתן לו זמן לחשוב. כשאין לו זמן לחשוב, הוא לא חושב נכון. החשיבה שלו כבר מטושטשת. זה מטושטש אצלו. אני חושב שאור החיים הקדוש כותב במקום אחר את הסיבה, למה אחרי גזירה של פרעה, שצריך להמית את כל הבן הילוד, רק בני לוי גירשו את נשותיהם. למה עם ישראל לא עשו את זה? גם עם ישראל היו צריכים לעשות את זה. אומר אור החיים הקדוש, בני לוי לא עבדו. היה להם שכל ישר. אז הם גירשו את נשותיהם. אבל עם ישראל עבדו,
לא הגיעו למסקנה שזה מספיק כדי לגרש. מי שמעבידים אותו, כאשר אתה רוצה שבן אדם לא יחשוב, תעביד אותו. תן לו לעבוד, תן לו עבודה, הוא לא יחשוב. מתי שהוא יפסיק לעבוד, פה הוא מתחיל לחשוב. אז עבודה קשה, זה מובן. אבל מה הפירוש, אומר אור החיים הקדוש? מקוצר רוח. מה זה קוצר רוח? מה הפירוש קוצר רוח? כך שואל אור החיים הקדוש. אומר רבותיי, זה צריך לקרוא את זה, למה כל אחד צריך, למה זה גם אקטואלי להיום. אומר אור החיים הקדוש, אולי, כי לצד שלא היו בני תורה, לא שמעו, ולזה יקרא קוצר רוח, כי התורה מרחבת ליבו של אדם, לא מחרבת, אלא מרחבת, לא לשון החרבה, אלא לשון הרחבה, רחב. לכן זה נקרא מקוצר רוח. בן אדם שלא לומד תורה, בן אדם של עד היום, בן אדם שלא לומד תורה, תגיד לו את האמת, לא יבין, לא יקבל, לא יבין, לא מבין. וזה לא משנה מה המקצוע שהוא יכול להיות פרופסור ולא יודע מה יכול להיות. אז יש בו חוכמה, אבל הוא לא חכם. לא לומד תורה, לא חכם. הוא למד חוכמה, אז יש בו חוכמה, אבל הוא לא חכם. למה? אתה לא לומד תורה. התורה זה השכל הישר הכי שיש. אין יותר ישר משכל התורה. אין יותר. ומי שלומד תורה, למה אנשים הולכים לרבנים הגדולים כדי לקבל דעה בכל מיני דברים? במניות, לעבור דירה, כל מיני דברים. שהרב בכלל, הוא לא יודע מה זה מניה אפילו. זה אולי פעם ראשונה שאתה אומר לו. והוא יגיד לך וזה יתקיים. למה? הוא לומד תורה, הדעה שלו רחבה מאוד. רחבה מאוד. הוא לא צריך להיות בקיא, הוא לא צריך לעשות איזה תואר ראשון ותואר שני במניות או בדברים אחרים. לא צריך. הוא ידע מה להגיד לך. וקודם כל, הקדוש ברוך הוא לא מביא מכשול על ידי רבנים גדולים. זה ברור. אבל מקוצר רוח. לא שמעו אל משה. למה? הדבר הראשון, מקוצר רוח. אחרי זה מעבודה קשה. שבן אדם אין בו תורה, וזה כלל גדול. אם אתה רואה שבן אדם, אני פעם שמעתי, שבאו לחפץ חיים, איזה דרשן גדול בא לחפץ חיים. אומר, כבוד הרב, אני צריך ללכת לדרוש באיזה מקום, ואני לא יודע במה לחזק אותם. תפילין, שבת, מה לחזק אותם? אמר לו החפץ חיים, השאלה הזאת נשאלת לגאון מווילנה. שאלו את אותה שאלה לגאון מווילנה. ואז הוא אמר, תחזק אותם בלימוד תורה. זה מה שתחזק. אם אין לך זמן לחזק אותם בכל דבר, אז מה תעשה? תבחר משהו, אבל אם תבחר בתורה, אחרי זה יהיה קל מאוד, הוא גמיש. למה? כבר הוא לא קוצר רוח. כשהוא ילמד תורה, כבר הוא מוריד את הקוצר רוח. ואז הוא גמיש. אתה יכול לדבר איתו ולהשתכנע. לכן, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח, וגם מעבודה קשה. כך אומר אור החיים הקדוש. כתוב בהמשך, וידבר משה לפני השם לאמור, הן בני ישראל לא שמעו אליי. ואיך ישמע עיני פרעה, ואני ארעל שפתיים. אומר רש"י, זה אחד מ10 קל וחומר שהתורה אומרת. גם על רש"י צריך להבין, למה רש"י צריך להגיד לנו את זה? רש"י זה לא מראה מקומות. רש"י זה עיון רב, זה לא מראה מקומות. לא משנה. רש"י אומר שזה אחד מ10 קל וחומר שכתובים בתורה. הן בני ישראל לא שמעו, אלא איך שמע, הרי כבר לבני ישראל שזה לטובתם לא שמעו. פרעה שזה לרעתו ישמע אותי, זה הקל וחומר. זה שאלה ששאל משה רבנו לקדוש ברוך הוא. זה השאלה. מה כתוב בהמשך? פסוק הבא. וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים, להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. מה התשובה? שאלתי שאלה. אם היא כתובה בתורה, סימן שזו שאלה טובה. הקדוש ברוך הוא לא יכתוב בתורה שאלות לא טובות. וגם משה רבנו לא ישאל שאלה לא טובה. זה כתוב בתורה, סימן שזו שאלה טובה. איפה התשובה? מה התשובה? מה הקדוש ברוך הוא עונה? מה כתוב? וידבר השם אל משה ואל אהרון ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. זה התשובה, זה לא תשובה. אין שום קשר למה ששאל משה רבנו.
אז מה הכוונה? ולא יכול להיות. זה לא יכול להיות שאין תשובה. אומר אור החיים הקדוש, דבר נפלא. ולפעמים זה גם היום, זה גם שייך להיום. למה היום הילדים מתווכחים עם ההורים? פעם, מי היה מעז להתווכח עם אבא שלו? אבא אומר ככה, הוא אומר ככה. מי? מי מעז? היום זה כבר איך אומרים? זה כבר הרגילות, הדרך. זה לא ש... זה דרך, זה הדרך. הבן לא מבין, האבא מבקש מהבן לעשות משהו, אבל הוא לטובתו, מתווכח. ולמה? יכול להיות שהוא יעשה בסוף, אבל הוא מתווכח. פעם זה לא היה שייך. למה? היום הילדים לא מקבלים מרוץ. אני לא כפוף אליך. באותו רגע שאני מבין שאני לא כפוף אליך, אני שואל. מותר לי לשאול שאלות. מותר לי. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מה השאלה שלך? לא שומעים אותך? פרעה לא שומע אותך? בני ישראל לא שומעים אותך? השאלה היא טובה אם הם לא כפופים אליך. אז הם יכולים לשאול שאלות. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עכשיו אני ממנה אותך ואת אהרון הכהן. מלך גם על פרעה וגם על בני ישראל. ממילא זה לא רלוונטי. מה שיעשו, ישמעו, לא ישמעו, גם בן אדם שלא רוצה לשמוע את המלך. אז בגלל זה הוא לא מורד במלכות. יש לחות. זה שאתה לא רוצה להבין שיש מלך ויש מי ששומע על המלך, זה בשלך. ככה הקדוש ברוך הוא ענה למשה רבינו. הוא אומר, השאלה שלך היא רלוונטי כל עוד שלא היית מלך עליהם. אז הם יכולים לסרב, זה יכול להגיד לא, זה יכול להגיד כן, יכולים להתווכח. עכשיו שאני ממנה אותך מלך, גם על פרעה וגם על בן ישראל, גם אתה ואהרון, כמובן להוציא את בן ישראל, רק לעניין להוצאת בן ישראל מארץ מצרים, זה לא רלוונטי. מי שלא יעשה את מה שאתה אומר, יש השלכות. אז יש את המכות, בשביל פרעה, בן ישראל, הם יכולים להיענש, אם הם לא שומרים למשה רבינו, זה נקרא מורד במלכות, וכן על זה הדרך. כבר זה לא רלוונטי מה הם חושבים. אתה כבר מלך. זה התשובה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו. לכן, אומר אור החיים הקדוש דבר נפלא. סמוך לפסוק הזה, כתוב אלה ראשי בית אבותם, בני ראובן, בכור ישראל וכו'. ראינו שהקדוש ברוך הוא עושה את השולשלת של מראובן עד לוי. לוי הקדוש ברוך הוא עוצר בפרשה. שואל רש"י למה? למה צריך לייחס עכשיו ראובן, שמעון, לוי? זה היה כדי להגיע למשה רבינו. להגיע למשה רבינו. אבל למה דווקא עכשיו? למה לא בסנה? למה הפסוקים האלו לא נמצאים בסנה? לא נכתבו בסנה. אומר אור החיים הקדוש, לפי הפירוש שלנו, זה מובן. למה? פסוק לפני, משה רבינו קיבל תואר של מלך. גם אהרון הכהן. צריך לייחס. מלך, אי אפשר לקחת כל אחד ואחד. לכן צריך לייחס מלך. לכן הפסוק, אחרי שהקדוש ברוך הוא ממנה את משה רבינו ואת אהרון הכהן בתוך מלכים על פרעה ועל בן ישראל, הקדוש ברוך הוא מייחס אותם עד יעקב אבינו, מראובן עד יעקב אבינו. ראובן, שמעון, לוי וכו'. כך אומר אור החיים הקדוש. כתוב בהמשך, הוא אהרון ומשה, אשר אמר השם להם, הוציאו את בן ישראל מארץ מצרים על צבאותם. הם המדברים אל פרעה מלך מצרים להוציא את בן ישראל ממצרים, הוא משה ואהרון. שני פסוקים. הפסוק הראשון מתחיל, הוא אהרון ומשה. הפסוק השני, צמוד אליו, מסתיים, הוא משה ואהרון. לא הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון. וחוץ מזה, לא כתוב הם משה ואהרון. הם אהרון ומשה. ככה היה צריך להיות כתוב. דובר על שני אנשים. למה כתוב הוא? הם היה צריך להיות כתוב. אומר אור החיים הקדוש, ללמדך, שמשה רבנו ואהרון הכהן שקולים. שקולים. זהו. כמו שמשה רבנו היה לו דרגה גבוהה, כך לאהרון הכהן היה לו דרגה גבוהה. נאמר אותו דבר לגבי שמואל. גם שמואל כתוב אותו דבר. ושמואל בקורא שמו. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו. ללמדך ששמואל היה שקול למשה רבינו ואהרון הכהן. אז מסבירים, מה זה להיות שקול? אפשר לומר ששמואל היה שקול למשה רבינו, היה גדול, ברור שהיה גדול, שמואל הנביא, זה דבר ברור. אבל שקול למשה רבינו, משה רבינו שעלה על השמיים, הוריד לנו את התורה, הנהיג את עם ישראל, הוציא את עם ישראל. איך?
איך אפשר להגיד שהם שקולים? אצל הקדוש ברוך הוא, מה זה שקול? שקול זה ככה. כמו שמשה רבנו ניצל את כל כוחותיו לקדוש ברוך הוא, הלך עם המקסימום, על המקסימום הלך, כך שמואל וגם אהרון הכהן אותו דבר. ואצל הקדוש ברוך הוא זה אותו דבר. זה לא משנה כמה כוחות יש לך, זה משנה כמה ניצלת. כמו שבן אדם, לדוגמה, יש לו מכונית, והמכונית יכולה לנסוע 300 קמ"ש. בא אחד, יש לו סוסיתא, 100 קמ"ש יכול להגיע, אבל הוא נוסע 100, על המקסימום. אז ברור שזה שנוסע 300 הוא יגיע קודם. אבל בשביל הקדוש ברוך הוא זה אותו דבר. זה ניצל את כל כוחותיו, זה ניצל את כל כוחותיו. זה נקרא שקול אצל הקדוש ברוך הוא. זה לא מה שאתה חושב. זה לא לפי הדרגה שלך, לא. לפי האם ניצלת, כמה אחוזים של הכוחות שלך ניצלת. כמה? זה נקרא שקול אצל הקדוש ברוך הוא. לכן יכולים לומר, איך אומר הרמב"ם, שבן אדם חייב לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי. איך? מה מעשיך יגיעו למעשה אבותיך? אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, משה רבנו, איך אפשר? איך אפשר שיגיע? אפשר שיגיע, למה? נכון, להגיע לדרגה של משה רבנו, לא תוכל. אבל לנצל את כל כוחותיך, זה כן אתה יכול. זה אתה יכול. איך אמר פעם רבי זושה, אם אני לא טועה. אמר, כשבשמיים ישאלו אותי, למה לא היית גדול הדור? יש לי תשובה. יש לי תשובה, למה לא הייתי גדול הדור? אבל למה לא היית זושה? זה לא יהיה לי תשובה. הרי ידענו בשמיים, יודעים בשמיים שאכלת עוד ללכת. הוא אמר את זה מהענווה כמובן, ברור שהוא ניצל לכל כוחותיו, אבל הוא אמר, לזה לא יהיה לי תשובה. למה? לא ניצלתי הכל. זה אין לי תשובה. אבל למה לא הייתי גדול הדור? זה יש לי תשובה. אז זה נקרא שקול אצל הקדוש ברוך הוא. משה רבנו, אהרון הכהן, שבת שלום, היו שקולים, שמואל גם כן היה שקול. למה? כולם ניצלו את כל הכוחות שלהם. אז זה עונה למה כתוב הוא ולא הם, ולמה לפעמים כתוב משה לפני אהרון, ולפעמים כתוב אהרון לפני משה. אחרי זה ראינו את המכות. התחילו המכות, 7 מכות כתובים בפרשת וארא, ו3 מכות בפרשת בו. נתנו חכמים סימן לזה, וארא, ו' א' זה 7, בו זה ב' א' זה 3, זה 3 מכות. נתנו חכמים סימן. כתוב רבותיי, אבל איזה צחוק משה רבנו עשה מפרעה. איזה צחוק עשה על המכות האלו. שימו לב לאחד מהם. כתוב לגבי צפרדעים. צפרדעים זה לא רעש של צפרדעים. צפרדעים זה צפרדעים איפה שבן אדם היה הולך, בבית, בתנור, אפילו בתוך גופו, היה צפרדעים. זה דבר שאי אפשר זה היה סכנת נפשות. המכת צפרדע. ומה כתוב? כתוב, ויאמר משה לפרעה, התפאר עליי. למתי אעתיר לך ולעבדיך ולעמך להאכיל את הצפרדעים ממך ומבתיך, רק ביאור תשארנה. מתי אתה רוצה? רק תגיד, מתי אתה רוצה? רק תגיד. מה אומר פרעה? ויאמר למחר. אני לא רוצה עכשיו, אני רוצה מחר. אתם יודעים מה זה מחר? מחר זה לפחות איזה 12 שעות, לפחות. אם לא 24 שעות. משהו כזה. מכת צפרדע, עוד 12 שעות. עכשיו, זה לא שבא בעל כוחך. זה אתה מרצונך, ככה אתה רוצה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שפרעה אומר למשה רבנו, מחר, לא עכשיו, מחר. מה הכוונה? מה הייתה? זה טמטום. מה? איך פרעה אומר, ועוד הוא לוקח אחריות לא רק על עצמו, על כל עמו. מה הייתה הכוונה שלו? אומר אור החיים הקדוש, שמשה רבנו עשה תרגיל לפרעה. הוא בא לפרעה ואמר לו, התפאר עליי, למתי יעתיר לך? הוא אומר, תגיד לי, מתי אתה רוצה, אני אפסיק. מה חשב פרעה באותם רגעים? הוא אומר, אני אתפוס את משה רבנו. אם הוא אומר ככה,
סימן שהוא יודע, משה רבנו, שהגיע הזמן. הוא לא ידע פרעה שמשה רבנו צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים גם על הזמן. הרי יש שני סוגים של צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. צדיק גוזר, בסדר, יהיה לך רפואה. מתי? זה עניין אחר. אבל משה רבנו יכל גם על הדבר עצמו וגם מתי. את זה פרעה לא ידע. ואז משה רבנו בא ואומר לפרעה, התפאר עליי למטה יעתיר לך. מה חשב פרעה? הוא אמר, כנראה הגיע הזמן שתפסיק המכה. לכן משה רבנו אומר לי את זה, הוא יודע שאני אגיד לו עכשיו. לכן אני לא אגיד לו עכשיו, אני אגיד לו למחר. אז הוא נתפס בדבר הזה. בסוף ככה קרה, למחר. אבל זה תרגיל שעשה משה רבנו לפרעה. שפרעה לא היה לו ברירה, אלא להגיד למחר כדי לנסות לתפוס את משה רבנו. בהמשך כתוב לגבי המכה של ברד. כתוב כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי אל ליבך ובעבדיך ובעמך בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגיד לפרעה שעכשיו אני שולח את כל מגפותיי. את כל מגפותיי, איפה? מגפותיי זה, אנחנו רק בברד. אז נכון, מתקרבים לסוף, אבל זה לא הסוף. יש מכת הרבה, מכת חושך, מכת בכורות, מה זה כל מגפותיי? מסביר אור החיים הקדוש, שפרעה היה מחשף. והיה בטוח פרעה שמשה רבנו יש לו תואר שני בכישוף. הוא מחשף יותר מהחרטומים. לכן גם בקינים כשאמרו לו, אצבע אלוקים היא, הוא אמר לו, הם לא יודעים מה הם אומרים. כנראה משה רבנו זה מחשף על, פרופסור בכישוף. אבל ידוע שכל מחשף יודע שלהפגיש אש ומים ביחד זה בלתי אפשרי. גם על ידי כישוף. אי אפשר להפגיש את אש ומים ביחד. או שזה יעדה את זה, או שזה יכבה את זה. אין שניהם ביחד, לא שייך. אבל בברד זה היה. היה גם אש, היה גם מים. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, בברד, מכת ברד, ידע פרעה שזה ודאי יד השם. ואם זה יד השם, כל מה ששלחתי לפני כן, זה היה גם יד השם. לכן כתוב, כי בפעם הזאת, במכת ברד, אני שולח את כל מגפותיי, כל מה ששלחתי עד עכשיו, שפרעה אמר שמשה רבנו מחשף, הוא יבין שזה לא כישוף, זה היה יד השם. כך אומר אור החיים הקדוש. ואז הוא אומר שבהמשך כתוב שהאש מתלקחת בתוך הברד. ויהי ברד ואש מתלקחת בתוך הברד. מה הפירוש שאנחנו אומרים, זה היה דבר חדש. כשאנחנו אומרים אש מתלקח, מה זה? מה זה כשאומרים אש מתלקח? בוער, נכון? בוער, אש בוער. למה לא אומרים בוער? מאיפה זה נלקח המילה מתלקחת? לכאורה, זה בא מפה, מהפסוק שלנו, שכתוב בפירוש שהאש מתלקחת, ואש מתלקחת בתוך הברד. אור החיים הקדוש אומר מתלקח, זה לא מלשון בוער, זה מלשון לקיחה. מה זה לקיחה? שהאש מתוך הברד ביחד נלקח בלקיחה אחת, זה היה הנס. זה לשון לקיחה, לא לשון בוער. יכול להיות שאנחנו טועים כשאנחנו אומרים אש מתלקח, שאנחנו צריכים להגיד אש בוער. אבל בכל זאת זה נלקח מפה. לפי הפירוש של אור החיים הקדוש, לקיחה זה כמו שאמרנו. בבעירה של אש, מה בטבע קורה? האם האש מלחכת את העשב או העשב מקבל את האש? מאיפה זה בא? מתלקחת זה הנס. שהברד משך אליו את האש. אז זה גם מלשון לקיחה. זה גם מלשון לקיחה, בדיוק. זה מה שאומר אור החיים הקדוש. ויהי ברד ואש מתלקחת בתוך הברד. בהמשך כתוב, אור החיים הקדוש כותב דבר נפלא. הוא אומר, אם זה ככה, שהברד הייתה מכה בפטיש, שזה יד השם, אז למה פרעה לא השתכנע? זהו.
היה צריך להגיד, זהו, נגמר, זהו. עוצרים פה, זהו. מפסיקים פה, תלכו, תעשו מה שאתם רוצים. לא ראינו ככה. התחזק ליבו של פרעה. על מה? זה לא טמטום, זה היה משהו כדי להתאפס. על מה נתפס פרעה? הרי עד עכשיו, יאללה, כישוף, בסדר. חרטומים עשו, זה חשב שמשה רבינו מחשב, בסדר. אבל מהברד, זהו, נגמר. אז איך פרעה לא ישתכנע וימשיך בדעה שלו? מביא אור החיים הקדוש שבסוף הפרשה כתוב, ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תראון מפני השם אלוקים. אומר משה רבנו, אתה ועבדיך, אני יודע, כי טרם תראון, עוד לא הגעתם ליראת השם, כי טרם תראון מפני השם אלוקים. והפסוק ממשיך ואומר, הפשתה והשעורה נוקתה, כי השעורה אביב והפשתה גבעול, והחיטה והקוסמת לא נוקו, כי הפילות הנה. ואחרי זה כתוב, ויצא משה מפרעה את העיר ויפרוס כפיו אל השם ויחדלו הקולות. והברד. שואל אור החיים הקדוש, הדברים לא נאמרו על הסדר. לכאורה הפסוק היה צריך לומר, ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תראון מפני השם אלוקים, וישר, ויצא משה מפרעה את העיר וכו'. משה רבנו התפלל, ואחרי זה להגיד מה קרה בדיוק עם הברד. למה זה נאמר באמצע העניין הזה, מה הברד הוקע? למה צריך להגיד את זה? אומר אור החיים הקדוש לפי פירוש של חז"ל, מה זה כי הפילות הנה? כי הפילות הנה זה בא מלשון פלא, לשלם פלא פלאים. ניסים נעשו פה. למה? איך זה שהברד והחיטה והקוסמת לא נוקו, כי הפילות הנה, אבל שאר הדברים הוקו. איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא עשה את זה כדי להטות את פרעה. הוא אומר, גם הברד לא יקה את הכל. ואז פרעה עכשיו מחשבה. הוא אומר, רגע, למה הברד לא הוקה את הכל? הברד לא הוקה את הכל, בגלל שחס ושלום, הקדוש ברוך הוא מוגבל חס ושלום. זה מה שהטעה את פרעה. לכן אומר משה רבנו את הדברים האלו. הוא אומר, והפשתה והשעורה נוקתה כי השעורה אביב והפשתה גבעול, והחיטה והקוסמת לא נוקי הפילות הנה. זה מה שהטעה את פרעה. אז נכון, הגיע למסקנה מהברד שזה יד השם. זה כבר לא עניין של כישוף. אבל הגיע למסקנה שנכון שזה יד השם, אבל מוגבל, חס ושלום. לכן זה חיזק אותו. לכן הקדוש ברוך הוא עשה נס כזה להטעות את פרעה. שלפי המציאות, לפי העובדות, הכל היה צריך להיות מוחרב. אבל הקדוש ברוך הוא עשה את זה כדי להטעות ולחזק את ליבו של פרעה.